עכשיו, מה זה מה שאמרנו ההבדל בין פרי לבין תולדה? פרי ותולדה שתי מופקים מהגוף. אז מה ההבדל ביניהם? זה עד כדי כך שתבינו את הבלבול שנוצר בין פרי לבין תולדה. אומרים לך, תינוק הוא פרי בטן. פרי בטן? תינוק? מה פתאום? תינוק הוא תולדה, הוא לא פרי בכלל. זאת אומרת, מה אנחנו צריכים להבין? יש הבדל בין פרי לבין תולדה. אמנם שני מופקים מהגוף, אז מה ההבדל? ההבדל הוא שפרי מופק שהוא לא דומה לגוף שמפיק אותו. כמו דיבור, כמו פרי, תפוח, הוא מופק מהעץ, דיבור מופק מהאדם, אבל הוא לא דומה לגוף שהפיק אותו. הצורה שלו, צורה עגולה, הצורה, הוא לא דומה לגוף שהפיק אותו. זה פרי. תולדה היא מופקת ככה שהיא דומה לגוף שהפיק אותה. אז ילד למשל, ילד הוא מופק עם ידיים, רגליים, ראש, כמו הגוף שהפיק אותו. וגם לעץ יש תולדה. לוקחים את הענף שלו, מכניסים אותו בתוך האדמה, משפילים אותו אל תוך האדמה כשהוא מחובר לעץ, מכסים אותו, יבוא גשם, העץ, הענף הזה שהוא איבר של העץ, הענף הוא איבר של העץ, הכנסת אותו לתוך האדמה, עשית זיווג, זיווג בין האיבר של העץ לבין האדמה, זיווג בין העץ לבין האדמה, מה יקרה? האיבר הזה ישריש בתוך האדמה, יניב עץ חדש. ואז מה זה אומר? תולדה. הוא דומה לגוף שהפיק אותו. מופק שם עץ נוסף, עם שורשים, במקום להיות רק ענף, זה שורשים, גזע, ענפים, נקרא תולדה.